בוקר טוב, יום שני ואתה תצבא ויקחו אליך שמן זית. יח, שמות רבה, זית רענן יפה, פרי תואר קרא, השם שמך. למה אני שואל לישראל לזית? אלא מה זית חובטים אותו וקודשים אותו, ואחר כך נותן את שמו. אף ישראל באים מאומות העולם וחובטים אותם ומקים אותם, ואחר כך עושים תשובה. לכאורה, לפי זה שם זית מורה שם רע על ישראל. אם כן, מה שבחו של ירמיהו שאמר לישראל, זית רענן יפה, פרי תואר קרא, השם שמך? מה זאת אומרת? חובטים אותו ואז הוא נותן את שמנו? זה, זה טוב ככה כדי שאנחנו נעשה תשובה? זה, זה מתאר את הגנות של ישראל? אך לפי פשוטו ככה עם הצעת הדברים שירמיהו אמר לישראל, אל תאמרו מאחר שאתם גולים, כבר מגורשים אתם את השם, כמו שאמרו בימי יחזקאל. אלא הקדוש ברוך הוא בתחילה שולח לכם לווים להוכיח אתכם, וכיוון שלא עשיתם תשובה, הגלה אתכם. ובגולה מעמיד עליכם מלך קשה כאמן, ועל ידו אתם חוזרים בתשובה ונותנים שמנה ממצא, שם זה שבחו לישראל. ולפי זה ישראל בגלותם נקראים משם זית, אבל אחר כך כשיגאלו, אזי הם צריכים להיות כשמן היוצא מהזיתים. אז למה זה, למה זה שבח לישראל? כלומר, השבח הוא שהקדוש ברוך הוא שולח נביאים להוכיח את ישראל. זה השבח. ולמרות שאתם נמצאים בגולה ומפיקים וצריכים לעשות תשובה, בכל אופן, אתם נותנים שם את שמניכם. ולפי זה ישראל בגלותם נקראים שמת זית, אבל אחר כך כשיגאלו הזית הם צריכים להיות כשמן היוצא מהזיתים מאחר כתישה וטחינה. וכשה לו למדרש, מה שציבה הקדוש ברוך הוא לישראל שיביאו שמן זית? ולמה לא היו מביאים זית לעשות מהם שמן? כמו שהביאו שאר דברים, למה הם צריכים להביא ישר שמן? שיביאו זיתים. אך לפי שיצאו ישראל עכשיו מגלות מצרים, לא רצה הקדוש ברוך הוא שיביאו זית, אלא יביאו שמן זית. וכך מה הייתה פסוק המדרש? אה, כלומר בגלל שהם יצאו מהגלות. ששם זית הוא רואה שצריך הכאה וטחינה והיינו בגלותן. אבל אחרי הגלות, שם הזית הוא גנאי להם. אוקיי. יש לדייק, הרי ב"אתה תצווה" לא הזכיר את שמו של משה רבנו. הוא מפורסם שאמר, כבר שאמר מכני נא. אבל מכל מקום היה לו לומר, וצב את בני ישראל, או ואתה צב. אבל, ואתה תצווה, משמע, מדעתך אתה תצווה, אתה תצווה. כן, לא פקודה מוכרחת מהקדוש ברוך הוא. ומפני כך נדחק רש"י שעתיד אתה לצוות את בני ישראל. אבל זה באמת לא הפשט. תו איש לדייק ויקחו אליך, דאבל אל אלה לממר, ויתנו אליך, לא ויקחו אליך. ובפרד ומד דרשו חז"ל, בני ישראל ויקחו ולא הגויים. ובפרשת תרומה, ויקחו לי תרומה, יש לפרש, כיוון שהכל לא יתברך, כי ממך הכל וממך מידך ניתן הוא לא, ורק כשאדם מכוון לעשות מצווה ומעשים טובים, אז מקיים בי, והארץ נתן לבני אדם, נקנה כסף לו, לא. והוא נותן לקדוש ברוך הוא משלו. אם כן, שייך ויקחו לי תרומה, כי בהתחלה לקחו ממני, ואחר כך יתנו לי. אבל כאן הרי לא שייך להגיד את זה. אז אם כן, למה כאן כתוב ויקחו אליך? היה צריך להיות כתוב ויתנו אליך. זה לא כתוב ויקחו לי, אלא ויקחו אליך. גם לעלות מר תמיד לא היה צריך כאן, אלא שיהיה שמן זית למאור, ואחר כך יצווה, לדולקים, להדול, ידליקו, באיזה מקום. אבל המתנדבים, למה צריך להגיד להם מה עושים עם הזה? והנה בספר יד דוד הקשה, למאן אמר, קח לך משלך, אם כן היה קטורת ושמן המשחה משל משה רבנו. ומקרא מלא, מלא דיבר הכתוב, ונשיאים הביאו את הבושם ואת השמן למאור ולשמן המשחה ולקטור את הסמים. ותראה, עץ דעתיה כמאן דאמר, שנשיאים ממש, היינו עננים הביאו, ואם כן, יש לפרש שהביאו למשה רבנו. אוקיי. אלא שקשה, לכאורה, גם שמן למאור הביאו הנשיאים, דהיינו העננים ממשה רבנו ולא ישראל. והרי כתוב, ויקחו אליך, משמע שהציבור הביא את זה אליך. וצריך לומר, נעיד העננים הביאו למשה רבנו את השמן למאור, הוא מסרו לציבור בעין יפה, ושוב נתנו להם. נתנו הם לנדבת הנרות, כן הם יושב לשון הפסוק, ויקחו אליך ממש כמו ויקחו לתרימה. שהם ייקחו מתחילה ממך, אבל הם ייקחו על מנת לחזור ולתת לך את זה לנדבת המשכן. אלא שנשאלת השאלה, להפוך הם מטרתם, למה? למה צריך לעשות את המשחק הזה, להביא את זה למשה, שמשה ייתן להם וייתנו לו חזרה? להוריד שמן למשה רבנו והוא יחזור ויתנהו לישראל, יש לפרש, כי פלפול התורה ניתן למשה רבנו לבדו. והוא נהג בו טובת עין ומסרו לישראל. וידוע כי נירות, המנורה ונרותיה מרמזים על התורה שבעל פה ופלפולה. ולכן נתן הקדוש ברוך הוא שמן לאמור למשה רבנו, כי, לא הפל... כי לא ניתן מתחילה הפלפול, רק לו, לא, ולא לישראל, כשם שהוא מרצונו הטוב. ומטוב עינו אשר לא נתנו לישראל, כך מטוב עין ייתן השמן אל המאור לישראל, והם ייתנו לנדבת המנורה. וזה מה שאמר לו משה רבנו, הקדוש ברוך הוא משה רבנו, לא כמכריח, ואתה תצווה. אני נותן לך עצה, תיתן להם את זה, אבל באמת, אתה לא חייב לתת להם, זה. להם את זה.